אתה שבע רצון מהדרך שבה מערך בריאות הנפש במדינת ישראל מתפקד? חס וחלילה, מאוד לא מרוצה. בגלל זה אנחנו נאבקים על משאבים. בגלל זה אנחנו רוצים לעשות גם את המקום הזה מקום יותר טוב. בהחלט יש פה סיפור שהוא ברמה של אירוע חמור. השאלה היא לא אם אין אירועים חמורים שקורים במקומות האלה, כמו גם במקומות אחרים. זאת השאלה. השאלה אם זאת נורמה. כמה המקרה הזה משקף? זאת לא נורמה. זאת לא נורמה, גם לא במקום הזה. צריך לשאול שאלה אחרת. כמה אנשים באמת מצליחים להשתקם מהמקומות האלה ומצליחים לחזור ולהשתלב בקהילה? כמה אנשים? כמו שזה נראה היום, זה נראה כמו עסק כלכלי, כמו איזשהו משהו שמשתלם לאותו מנהל מוסד להחזיק אצלו את החולים, אולי אפילו להרע את מצבם ביודעין או שלא ביודעין, כדי להמשיך ולקבל תקציבים מהמדינה. ככה זה נראה. מדובר בחולים הקשים ביותר שיש במדינת ישראל. שילוב של מחלת נפש שנקראת סקיזופרניה ופיגור שכלי, בדרך כלל פיגור שכלי עמוק. למרבה הצער, הסיכוי לשיקום שלהם הוא נמוך מאוד. וזה הכי טוב שאנחנו כחברה יכולים להציע להם? סליחה? זה הכי טוב שמדינת ישראל יכולה להציע להם? הכי טוב זאת שאלה די תיאורטית. גם אני הייתי רוצה להציע להם הרבה יותר. אבל יש עוגה שיש בה מגבלות, מגבלות של משאבים. אנחנו עושים מאמצים כדי להשיג יותר משאבים. מה משרד הבריאות גם את המקום הזה, דרך אגב, כמה משלם משרד הבריאות עבור כל חולה כזה למוסד שמטפל במקום הספציפי הזה? קרוב ל-500 שקלים ליום. זה לא מעט כסף. עכשיו תלך אל המקום הזה. אז מה אפשר? אגב, גם במקום הזה הוא מקבל שירות ב-150 שקלים ליום, האיש? אני לא כלכלן. לא, אני בכוונה אומר את זה ברמה שאתה היית פה, אם היית שם לפני שנה, אתה היום, אתה תראה שהייתה שם השקעה גם בתשתיות. דוקטור לובין, הרי אתה איש טוב, אני ממש אין לי טענות אליך, ואני מסכים שמי שמקבל את ההחלטות, זה עניין של רמה של מדיניות. כל הניסיון הזה להפריט את המערכת הזאת, תראה, יש חצר אחורית, והחולי הנפש הם החצר האחורית של החצר האחורית, זה מה שנקרא האנטאצ'אבל, הטמאים ביותר בחברה בין המוגבלים שישנם כאן. הם עזובים לכל נפש, ויש כאלה גם שאין להם משפחה בכלל שידברו בזכותם. אנשים שנמצאים, אני במוסד אחר בפתח תקווה, מצאתי אנשים 30 שנה נמצאים בפנים עם פתולוגיה כרונית שאין להם משפחה ואין להם אף אחד בעולם. והם מטפלים להם כפי שרוצים לטפל. והייתי שם איתך, והייתי שם בשבוע שעבר גם, באופן פתאומי. ואתה תראה, ביחס לביקור שלך מלפני חודש, וביחס למה שראיתי בשבוע שעבר, כבר שיפור. יש מאמץ גדול לעשות שינוי. זה תהליך איטי מול אתגר גדול, כי החולים שם הם הקשים ביותר שיש.